ערב טוב לכולם. אנחנו ברוך השם אחרי החגים חוזרים למסלול, סיימנו סיום של התורה. יש 52 שבועות בשנה, קוראים את הפרשיות. חלק מהשבועות קוראים שתי פרשות, רוב השבועות קוראים פרשה אחת. ובשמחת תורה תמיד מסיימים את התורה ומתחילים מחזור חדש. ועכשיו אנחנו השבת, אתמול, שלשום, קראנו פרשת בראשית. עכשיו התורה, מי שמסתכל בתורה, יש פרשות שהם לקחו מאות שנים, ויש פרשות שלקחו כמה ימים, ויש למשל כל ספר ויקרא זה חודש, כל ספר ויקרא, מתחילתו הצופה, מבחינה היסטורית, חודש ימים. רק הפרשה הזאת, פרשת בראשית, כמה שנים זה, אתם יודעים? 1400 שנה מתחילת הפרשה הצופה מהעולם מתואר בפרשה אחת. רואים שזה לא, תורה זה לא ספר היסטוריה. בספר היסטוריה מחלקים כל פרק 50 שנה, 100 שנה. עושים לזה איזה חלוקה שווה פחות או יותר. אין פרק בספר היסטוריה, פרק אחד מדבר על 1000 שנה, פרק אחר מדבר על שבוע, כן? או שבועיים או חודש. אין כזה דבר. אבל כאן אנחנו, אין, בכלל יש כלל בתורה, אין מוקדם ומאוחר בתורה. התורה יכולה לדבר על נושא מסוים, פתאום בדף הבא היא מדברת על משהו שקרה 500 שנה לפני, או 50 שנה לפני. קופצת קדימה, אחורה, תוך כדי פסוק לפעמים. רואים שמדברים על עניין ופתאום חזרו אחורה 30 שנה. מה הפרשות יש בכללי? פחות מ-60 לפי החשבון. יש כמה פעמים שקוראים פרשה פעמיים, לא יודע בדיוק, אבל בסך הכל 52 שבועות, וזה, אתם יודעים, זה יוצא לפי שנה מעוברת. שנה מעוברת יש 13 חודשים, אז זה עוד 4 שבתות, אז באותה שנה כמעט ולא קוראים פרשות כפולות. גם יש פרשות כפולות, גם בשנה מעוברת. יש בערך 60 וכמה פרשות בתורה. סך הכל יש בתורה 304,805 אותיות. כמה, בערך 5,000 ומשהו פסוקים. זה החשבון, בערך 70 אלף מילים בערך, סך הכל 5,000 פסוקים, 5,600, משהו כזה, זה החשבון של התורה. בכל אופן, באחד ההרצאות אמרתי זה בדיוק, כמה פרשות, כמה אותיות, כמה מילים, כמה הכל, באחד השיעורים, אני לא זוכר בדיוק איזה, דיברנו על זה. אוקיי, בכל אופן, אתם יודעים, זה ההבדל בדור שלנו לבין הדור של עזרא הסופר. למה קראו לעזרא הסופר, עזרא הסופר? אז הרבה חושבים שהוא היה סופר, כותב סתם תפילין ומזוזות וספרי תורה. גם זה היה נכון, פעם כמעט כל אדם ידע לכתוב ספרות של קודש, אבל קראו לו הסופר בגלל שעל כל פרשה ופרשה היית אומר לו מילה מסוימת, אומר לך כמה פעמים מופיעה בפרשה. מילה הזאת כמה פעמים מופיעה בתורה, אות הזאת כמה פעמים, כל דבר ודבר הם ידעו בעל פה. חוכמה שאי אפשר להאמין שהיה כזה דבר. בסך הכל לפני 2000 וכמה שנים, זהו. בכל אופן, אז אנחנו מתחילים מחזור חדש, פרשה הזאת בערך 1400, מבראשית עד נוח, נוח זה בערך לפני 4,200 שנה, בריאת העולם 5,774 שנה, ואז תעשו חשבון, 5,770 פחות 4,200, זה הפרשה הזאת, 1400 שנה, פרשה אחת. ו... בואו רגע נתחיל קודם כל מהמילה הראשונה בתורה. אתם יודעים, יש ספרים שלמים, אפשר לכתוב רק על המילה בראשית. למה התורה לא מתחילה באלף, התחילה בבית, אלף זה אלוקים, בית זה האות השנייה אחרי, בית יש לה פתח רק לצד אחד, קדימה. סגור מכל הכיוונים, פתוח, זאת אומרת, התחלת, אין דרך חזרה. רק אתה צריך להתקדם כל הזמן קדימה. יש מאמר בשמו של רבי נחמן מברסלב, שאומר כל העולם כולו גשר צר מאוד. אז שאל איזה חכם אחד פעם, למה אומרים גשר צר מאוד? למה לא אומרים דרך צרה מאוד? מה נטפל דווקא לגשר? כל העולם כולו, דרך צרה מאוד. כביש צר, דרך צרה, למה דווקא גשר? למה? מה ההבדל בין דרך לגשר? דרך, צרה, רחבה, לא משנה. אתה עייף, אתה עומד בצד, אתה ישן, אתה נח. אתה לא מפריע לאף אחד. גשר, אין מקום לעמוד. אתה חייב כל הזמן להתקדם. החיים
שיהודי עומד, יושב סתם בטל, יושב בטל כמדמי, הגמרא אומרת. מי שיושב סתם, שורף את הזמן, כדורגל, זה, פצח, גרעינים, שחמט, ששבש, זה, כל הדברים האלה שרוב העולם עסוק בו, באותם דקות, אותם שעות, אותם ימים, הוא נחשב כמת. יושב בטל, לא שהוא סתם יושב פסל, אף אחד לא יושב פסל סתם. בטל, הכוונה, שחמה, דמקה, קלפים, מה שאין, כדורגל, מסתכל סרט, כל הדברים האלו, יושב בטל, הוא לא עושה שום דבר מועיל, לא לעצמו, לא לעולם. רוב הישיבות הבטלות הן עבירות. סרט זה עבירה. כדורגל זה לא עבירה, זה ביטול זמן. אם זה על חשבון הלימוד תורה שלך, זה כבר ביטול תורה, זה עבירה הכי חמורה. אבל בוא נגיד שיש לך שעות קבועות של לימוד תורה, קבוע, שעתיים בוקר, שעתיים ערב, אתה מקיימת ודיברת בם, בשוכבך ובקומך, שלומד ערב ובוקר, ובצהריים נאמר שאתה מופתל, או שאתה תלמיד, לא יודע מה, קום, אתה יושב רואה משחק כדורגל, כדורסל. אז אין לך ממש עבירה, מה יש בזה לראות כמה רצים אחרי חתכת כדור? זה חוסר שכל. זה, איך אומרים, טמטום ממדרגה ראשונה לבזבז את הזמן על הדברים האלה. וכולם כמעט נגועים במחלה הזאת שנקראת צפייה בספורט. אבל לפחות אין כאן עבירה. אבל לעומת זאת סרט, היום אתה מכיר סרט קשר, יש היום סרט בלי איזה שחקנית, שניים ערומות על המסך, יש איזה סרט בלי תואבה, בלי נשיקות, בלי ניבול פה, בלי כללות, בלי לשון הרע, בלי אלימות, בלי סמים, בלי תרבות רעה שמקלקלת את הילדים. יש כזה דבר היום. היום אפילו סרט פשוט דוקומנטרי, ניסיתי לראות איזה סרט על הטבע, להתפעל מהבריאה של הקדוש ברוך הוא. מה יש, איך קוראים לסרט הזה, לסרט הזה? זה סרט של 40 דקות, על 10 חיות בטבע, שהגאוניות שלהם זה מדרגות שאי אפשר להאמין. למשל, יש שם איזה דג, שיש לו, זה לא דג, זה צב, צב, הוא דומה לסלע, בחיים לא היית מאמין שהוא חי, הוא ממש דומה לסלע. יש לו שפיצים כאלה, אור כזה עווה, הוא נראה ממש כמו רק, כמו סלע. שהוא פותח את הפה, יש לו כמה שיניים חדות כמו מחט, ואם אתה לוקח קולב, בסרט מראים שהמדען שם לוקח קולב, הוא רק, קולב רך כזה, הקולבים הרכים, הרכים מפלסטיק, הוא שם לו את זה, רק הוא מכניס לו את זה בטווח של הפה, עוד לא נגע לו בשפתיים. הוא נועל אותו על הזה, אין לך, אתה לא יכול לפתוח את זה בחיים, מרוב שיש לו, גומר אותך. יכול לרסק, אם אתה שם את האצבע שלך, הוא בשנייה מרסק לך את האצבע, אין לך, הוא חותך לך את האצבע במקום. מה מיוחד בצו הזה? הוא עומד כפוף, דגים סביבים סביבו, הם חושבים שהוא סלע. ואיך הוא תופס אותם? הוא רק פותח את הפה, ובלשון שלו, בקצה של הלשון שלו, יש תולעת. זה לא תולעת, זה חלק מהלשון שלו. זה נראה בדיוק כמו תולעת, שזורקים הדייגים, זורקים חכה עם תולעים. בדיוק כזאת תולעת ורודה, בקצה של הלשון שלו, הוא פותח רק את הפה, והדגים באים ככה, רואים את התולעת, באים לאכול את התולעת, איך שהדג נכנס, הדג רק נכנס לזה, הוא נופת עליו את הזה, גומר אותו. עכשיו, סרט כזה, אתה כבר רוצה להתפעל, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, פתאום מביאים לך איזה מדענית, שרבולים קצת, אתה לא יכול, אין, היום כבר אתה לא יכול, אתה לוקח סיכון היום, אתה לא, כל שנייה זה לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. כמעט, הסיכוי שתמצא סרט שהוא נקי לגמרי על פי התורה הוא כמעט אפס. אבל נגיד כדורגל, מה כבר ראית? ראית כמה רצים ובועטים בכדור, ראית כדור, התלהבת, ספורט, מתח, אקשן, לפחות עבירה אין, אבל יש ביטול זמן, ביטול של חיים, יושב בטל כמת דמי. בשעתיים האלה שבזבזת על הכדורגל, אם היית למד באותם שעתיים תורה במקום, 120 אלף מצוות. 120 אלף מצוות, מה זה צחוק? אז כמה נהנית מהמשחק? התרגשת, בכית, הקבוצה שלך זכתה באליפות. 120 אלף מצוות הפסדת על השטות הזאת? זה מראה לכם עד איפה הטיפשות שלנו מגיעה. בכל אופן, נחזור לעניין. מה פירוש המילה בראשית? מה זה, באנגלית זה in the beginning. בהתחלה, השם ברא את השמיים ואת הארץ. עכשיו, אתם יודעים שהתחלה וסוף יש רק במקום שחומר קיים. אין זמן במקום שאין חומר. אין חומר, אז אין זמן.
אין, אין, למשל אדם היה עכשיו יוצא לחלל, חי בתוך החלל, אין שם ממד של זמן, אין, במה, אין אפשרות להשוות דרך, הכל שחור, אין במה להשוות, אין שני עצמים שזזים אחד כלפי זה, אין אפשרות למדוד דרך, אין זמן, אי אפשר למדוד שם זמן. הזמן הוא קיים רק במקום שהחומר נמצא. הכל זה תנועה, דרך, מהירות, כפול דרך, זמן, זה הכל בפיזיקה. אין זמן, אין חומר, אין זמן. אלברט איינשטיין המפורסם, שקצר את התהילה הגדולה שלו על כל התגליות שלו, על האטום, על כל מיני דברים שהוא גילה ופיתח, מדען גרמני, שבא לארצות הברית, ברח כדי לא, שהנאצים לא ינצלו אותו, כן? אז הוא בא לכאן לארצות הברית, הוא היה מדען רציני, כל העולם מכיר אותו, הוא זכה לתהילה. אחד הדברים שהכי הרבה פרסמו אותו, שהוא כביכול הוכיח מבחינה מדעית, שזמן קיים רק במקום שהחומר קיים. רק העולם שהוא רובו בור ועם הארץ, לא יודעים יהדות, לא יודעים תורה. כל אדם שיודע קצת תורה יודע שמה שאיינשטיין אמר, הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, 700 שנה לפני איינשטיין דיבר על זה בגלוי. דיבר על זה התלמידים שלו, תלמידי הרמב"ן, אמר מקום שיש חומר, יש זמן, זה כבר דבר פשוט וגלוי לכל יהודי שיודע תורה. העולם לא מכיר תורה, אז מתפעלים ממנו. לא אומר שהוא לא ראוי להתפעלות. לא אומר. למשל, אם מדען תרח 30 שנה ובכוחות השכל שלו פיתח איזה משהו, ובסוף מראים לו שזה היה כתוב בתורה, זה לא אומר שלא מגיע למגן, למדען הזה כבוד. הוא עבד, הוא פיתח, הוא, יש לו שכל חריף, מגיע לו. אבל בסוף רואים שזה היה כבר כתוב בתורה, אז נו, ביג דיל, אז מה גילית? לא גילית משהו שלא ידענו, כבר יש את זה בתורה. זאת אומרת, התורה הקדימה אותו הרבה הרבה לפני, כן? אז ניתן לכם דוגמה. מה פירוש המילה בראשית? הרמב"ן אומר, בריאת הזמן. זה פירוש המילה בראשית. ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הרי כל העולם הזה היה תוהו ובוהו. אחר כך סידרו הכל לפי מחלקות, יום ראשון, שני, שלישי. הקדוש ברוך הוא סידר, הפריד בין הים לבין החומר, לקח את המים למקום אחד, הפריד את היבשה, אחר כך צמח הדשא, העצים, דגים, הכל הסתדר לאט לאט בבריאה. אבל העולם כולו, כל מה שיש כאן היום, סלעים, עצים, אדמה, חול, כל מה שיש היום בעולם, הכל נברא במיליונית השנייה, ואין פרק זמן שאי אפשר למדוד אותו. אין, אי אפשר למדוד את הפרק זמן הזה. במיליונית השנייה כל העולם כבר היה קיים, הכל. זה מה שנקרא שדי, שין דלת יוד, שאמר לעולמו די, שהעולם התפתח, היה סלע, מין חומר, חומר מקובץ, חומר מקובץ, שהתחיל התפוצצות, והחומר התחיל להתפשט, התפשט, התפשט, עד שהקדוש ברוך הוא הקביל אותו, קבע לו ממד, קבע לו זמן, קבע לו נפח, קבע לו רוחב, קבע לו צורה, וזהו זה. כל חומרי הגלם כבר בבריאה, יש לך אבנים, אתה יכול לעשות מהם בתים, לבנים, יש לך עצים, אתה יכול לעשות מזה שולחנות. אין שום דבר מרובה שנברא בעולם, הגמרא אומרת. אין, לא תמצא משהו עם ארבע דפנות בעולם. הכל זה מצ'וקמק כזה, סלעים, עגולים, ככה, עקום, זה, ואתה בא מלטש, בונה, משולשים, עיגולים. זה יש בעולם, יש עיגולים, יש, אבל מרובעי, אין מרובה מששת ימי בראשית. ואנחנו החומר ביד היוצר, אנחנו, כשבח הוא נתן לנו את השכל, את הבינה, לפתח את מה שיש בעולם, שנוכל לחיות. עכשיו, תראו דבר מאוד מעניין. החומר מיד נברא, החומר מיד נברא, ומהשנייה שהחומר נברא, הוא נברא, והזמן התחיל לפעול. לא היו שעונים, לא היה כלום, אבל מבחינת זמן, הכל כבר התחיל לבנות. והי ערב, והי בוקר, 24 שעות. והי ערב, והי בוקר, יום אחד. והי ערב, והי בוקר, יום שני, עוד 24 שעות. והי ערב, והי בוקר, ככה זה ששת ימי בראשית, שש כפול 24 שעות, יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבאם, וכולי, וכל מה שכתוב, בסוף זה היום השביעי, שבע כפול 24 שעות, זה המחזור של בריאת העולם. מאז ועד היום השתנה משהו? כל העולם זה שבוע. תלך לסין, לא מכירים את התורה. סינים בסוכות מקש. תלך לאיזה כפר בסין. בחיים שלהם לא שמעו על תורה. לא יודעים קרוא וכתוב. חוץ מלגדל אורז ולאכול אורז, לא יודעים כלום מהחיים שלו. תשאל אותו, תגיד לי, מיסטר ברוסלי, כמה ימים אתם חוגגים פה? שבוע ימים. תלך לאפריקה. איך קוראים לו? קונטקינטה. בוא נה, קונטקינטה. כמה ימים אצלכם השבוע? איך עוד פעם חזרתם ליום ראשון, שני, שבעה ימים? תלך, איפה שלא תלך, שבעה ימים, כל העולם. מחזור של שבע.
מילא אם שבע היה מסתדר מבחינה מתמטית, למשל בחודש היה 70 יום, השבע מתוך 70 זה מסתדר יפה, זה קבוצות, הכל מחולק יפה, ושנה היה 700 ימים, שבע, 70, 700, אז אני מבין, אבל זה לא מסתדר טוב. חודש 30 יום, ארבע שבועות משאיר, שני ימים משאיר שארית, זה לא מתחלק טוב, מבחינה מתמטית זה לא הגיוני. שנה לא מתחלק לשבע. הכל מה שקורה פה, תמיד יש שאריות, פתאום יש שנה נוספת מעוברת, זה לא מסתדר, שנת שמש. אז מה אנחנו רואים כאן? שכל המחזור הזה של השבע, זה רק מתחילת הבריאה. כי אדם בשר ודם, מבחינה מתמטית, אף פעם לא היה מחלק את העולם לקבוצות של שבע. למה באמת שבע? למה הבורא רצה שיהיה שבע? בגלל ש... כל דבר חומרי יש לו שישה ממדים. יש צפון, דרום, מזרח, מערב, למעלה ולמטה. שבע זה יציאה מעולם החומר, שיוצאים לעולם הרוחני. זהו, אנחנו כבר לא מוגבלים בתוך השישה ממדים האלה, יצאנו מהחומר. כמו הנשמה שיוצאת מהגוף, הגוף יש לו שישה ממדים, למעלה, למטה, קדימה, אחורה, הצדדים, שישה ממדים, הנשמה יצאה, היא יצאה לעולם בלי זמן. יצאנו, אמרנו, מקום שיש ממדים, אמרנו שמקום שיש חומר, חומר זה שישה ממדים, איפה שיש חומר יש זמן, נשמה יצאה מהגוף, אין יותר זמן, נגמר. נשמה בתוך הגוף, הכל תלוי בזמן, אין פעולה אחת שהאדם עושה בחייו שהיא לא קשורה לזמן, אין, אכילה זמן, הליכה זמן, לימוד זמן, שירותים זמן, שינה זמן, דיבור זמן, מחשבה זמן, כל דבר, אפילו חלום. כל עוד הנשמה בתוך הגוף, הוא גם כן מעורב עם זמן. אמנם קצת מאוד, אבל זה זמן. כל דבר זה זמן. כל החיים של האדם, אין פעולה אחת שהוא חושב או עושה או מדבר, שבמחשבה או ביצירה או בעשייה, הוא לא לוקח את הזמן בחשבון. אין כזה דבר. תנסו לחשוב על פעולה אחת שעשיתם בחיים, שלא היה בזמן מעורב. אין. אתה יושב ללמוד, אתה כבר יודע, אני לומד עכשיו, אני צריך בשתיים להיות שם. כך, אני אספיק בשעה, כך וכך. אני אגמור כך וכך דפים. הכל חשבון של האדם, כל דבר ודבר הולך לפי זמן. עוד מעט תפילה, עוד מעט אכילה, עוד מעט שינה, צריך לקום בבוא, הכל זמן. אתם יכולים למצוא משהו שהוא לא קשור לזמן? אין כזה דבר. מה זה שמונה? שמונה זה אין סוף. זה מספר מעניין. כל המספרים יש להם התחלה וסוף. חוץ מאפס, שאפס הוא לא מספר, אין לו משהו, אין לו קיום, אין לו ערך. אין לו ערך מספרי לאפס, אבל מספרים, מ-1 עד 9, שהם מספרים עם ערך, המספר היחיד שהוא אין סוף זה 8. זאת אומרת, עכשיו שיצאנו עולם החומר לשבע, 8 זה עוד מדרגה. זה לא רק עולם רוחני, זה האין סוף. מה זה אין סוף? זה מדרגה אחרי עולם הרוחני. יש 6,000 שנה, כנגד כל יום בבריאה יש 1,000 שנה בבריאה, כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול, ככה כתוב, יום אחד בעולם, הקדוש ברוך הוא הקציב לו 1,000 שנה בבריאה. 6 ימים, 6,000 שנה. סוף 6,000 שנה, העולם ייגמר. מה יקרה? יתחיל האלף השביעי. מה יהיה האלף השביעי? ימות משיח, תחיית המתים, האדם יחזור למדרגת אדם הראשון לפני החטא, לא יהיה יותר נולדים ומתים. כל הדברים האלה שיש שם בעולם, לא יהיה יצר הרע. הקדוש ברוך הוא מבטל את היצר הרע. כל מה שהיום אנחנו במבחן, בניסיון, זמן, אכילה, שינה, שירותים, ילדים, גלגולי נשמות, גני, הכל מתבטל. אין את זה, אין שום דבר מזה. האדם חוזר למדרגה של אדם הראשון לפני החטא. אין לו כלום. חיים מושלמים, אין, האדם הראשון היה צריך לחיות לנצח, אם לא החטא. לא צריך שום דבר לדאוג. אין לו בעיות של פרנסה, כל הבזעת הפחת תאכל לחם, בעצב תלדי בנים, כל מה שקורה היום, שום דבר אין כזה דבר. אין יותר, אין תמותה, אין יותר שום דבר. לא, גלגולים, מה זה גלגול? רשע שמת, גלגלים אותו מחדש, נותנים לו ניסיון חוזר. לא צריך יותר, אמרנו, מתבטל היצר הרע, אין יותר תאוות, אין כלום. מי שצדיק כבר קם, ומי שלא, לא יקום לעולם. זהו. העולם הגיע לתיקונו, זה מה שנאמר לתקן עולם במלכות שדי, שיחזור העולם למציאות כמו שהיה מלכות שדי, שאמר לעולמו די, הכל היה מושלם, לא היה עוד חטאים בעולם, הכל היה נקי וטהור. נו ומה הלאה? בסדר, אז נגמר אלף השביעי, נגמרו האלף השביעי, אז מה יהיה הלאה? אז בעולם הנשמות, אין יותר חומר, מתבטל כדור הארץ, פוצץ. אם תשאל, למה שיתפוצץ כדור הארץ? שישאר. אז הנשמות הלכו, מה התשובה?
אז כבר ידוע לפי הקבלה, שזה הצד הסודי של היהדות, שהעולם, הקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבם. זה מופיע בדברי המקובלים. מה זה ברא עולמות והחריבם? איזה עולמות היו? עם אנשים, כמונו, אנשים. כל עולם כמה היה? גם כן 7,000 שנה. כמה עולמות, הכל ביחד? 7 עולמות. 7 כפול 7, 49. זה הסוד של שנת שמיטה, שכתוב שש שנים תעשה מלאכתך, תזרע כרמך, שדך וכו'. שנה השביעית, שנת שמיטה, שבת, ותשבות האדמה, שבת, כן? זאת אומרת, שש שנים, עולם העשייה, דברים גודלים, צומחים, כל העולם הזה כל הזמן בהתפתחות, שנה השביעית, כלום. כמו שהעולם שישה ימים נברא, יום השביעי חופש, שום דבר לא נוצר. באדמה אותו דבר, שש שנים אדמה, שנה שביעית שמיטה. מה קורה אחרי 7 שמיטות? באה שנת יובל. מה זה יובל? פתאום עכשיו נהיה שנתיים רצוף שמיטה. תוקעים בשופר, ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ייגמר הכל. 7 עולמות. איזה עולם אנחנו? עולם השביעי. בסוף שלו. שימו לב. מי היום אתם רואים קופים, כל מיני אנשים? זה כל מיני אנשים שהתגלגלו לעולם החדש. כל החיות, זה מאוד מסובך. כל מה שאתה רואה היום בטבע, חיות, ציפורים, עכברים, קופים, דברים עמוקים. כל אלה זה אנשים רשעים שהיו, שגלגלו אותם חזרה לעולם הזה. כבשים, שוחטים אותם, מעלים אותם על המזבח, הכל נראה לך כבש, שחטו כבש, אוכלים סטייקים, שורפים אותו על האש. כמה סודות יש בזה? נפש, מרבישים נשמה בתוך נפש של בהמה, כל הגלגולים האלה בחי, צומח. העולם כל כך מורכב, כל כך מסובך. אנחנו לא יודעים מיליונית מהעולם, ויש בינינו אנשים שנותנים נאומים נגד התורה מהיום עד היום שהם מתים, ולא מבינים כלום מהעולם בכלל. מי שלא יהיה מלומד הרבה בתורה ויהדות וקבלה וכו', מה הוא יודע, מבין מהעולם? שום דבר. אז זה, אנחנו עכשיו במחזור השביעי, ברא עולמות והחריבם. עכשיו אנחנו נגיע לשנות ימות משיח, 1,000 שנים בעולם הזה בלי למות, ייגמר העולם הזה, מספר 8, עולם הנצח. מה זה 8? כל הזמן אתה הולך ישר, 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 אף פעם לא ייגמר, לא תגיע לקיר בסוף. כל הזמן אתה הולך ישר, הולך, כמו באיירפורט. אתה הולך, כל הזמן צא ישר, אתה הולך בסיבוב. זה לא ייגמר אף פעם, אין עצירה, אין. כל מספר אתה מגיע לקצה שלו, אין לאן ללכת. לא רק זה, אני אתן לכם קוריוז, משהו יפה. אם עכשיו אדם במדבר, הוא רוצה להתחיל ללכת ישר, מדבר 100 קילומטר, 100 קילו, אין איפה לצאת מהמדבר הזה. הוא תוקע דגל, הוא עומד עכשיו פה בנקודה, באיזשהו מקום במדבר, והוא רוצה כל הזמן ללכת ישר, הוא לא יודע לאן הוא יגיע. עכשיו הוא הולך ימים, חודשים, שנים, לאן הוא יגיע בסוף במדבר? מה ההיגיון? לסוף של המדבר. לא בא עכשיו שיש לו מספיק מים, אוכל, הוא לא ימות, כן? הוא חי 70 שנה, יש לו עכשיו, הולך, 100 קילומטר, כמה זמן זה ללכת? ממצרים לישראל, 100 קילומטר, 11 יום הליכה. אז הוא יכול ללכת כל יום 10 קילומטר, הוא גומר את המדבר ב10 ימים. אבל ילך, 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 לאן הוא יגיע בסוף? היית חושב, מתחיל בצד מערבי של המדבר, יגיע לצד המזרחי של המדבר. מה שיש שם, מים, עיר, תהום, משהו יש בסוף. המדבר חייב להיגמר, לא? לאן הוא יגיע האדם הזה? לאותה נקודה שהוא יצא ממנה. איך יכול להיות? אמרתי לכם זה קוריוז, הוא הולך בסיבוב בלי להרגיש. למה האדם הולך, שאדם שהולך ישר במקום פתוח ענקי, למה הוא בסוף מגיע לאותה נקודה? כי רגל ימין תמיד הולכת קצת יותר מרגל שמאל בצעדים. אם אתה עושה נגיד 60 סנטימטר ברגל שמאל, רגל ימין תעשה 61 סנטימטר. תמיד זה ככה, הרגל החזקה. אם אתה שמאלי אז יהיה הפוך, אז תעשה את הסיבוב לצד שמאל. אז אתה חושב שאתה הולך ישר, אתה לא מרגיש. אתה לאט לאט מנווט שמאלה, שמאלה, שמאלה. אסוף אתה בעצם פתאום תסתכל מהלוויין, מוידאו, שצילמו אותך עכשיו חודשים שאתה הולך, שבעצם הלכת, חזרת לאותה נקודה. אז זה סתם קוריוז. אבל מה זה 8? מה זה החלל? תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. שאדם עכשיו, הנה עכשיו אתמול התבשרנו שאיזה משוג הנה אחד, החליט לשבור את מהירות הכל. אתם יודעים מה זה מהירות הכל? זה נקרא מח. אחד מח בשעה. מח זה בערך 1,000
1,000 קילומטר, 1,060, 1,050, קצת יותר מ-1,000 בשעה. עכשיו, המכונית נוסעת בכביש מהיר באיילון, נגיד 100 קמ"ש, בשעה. בשעה אחת עברת 100 קילומטר. תכפילו את זה ב-10, זה 1,000 קילומטר בשעה. זה מהירות של מטוס F-16. אם המטוס יעבור את המח, נאמר, אם המהירות הכל היא 1,050, 1,060, והוא ייסע 1,200 או 1,100, מה יקרה? אז המטוס מוציא קול, הרי המנוע שלו מוציא קול, אבל המטוס מקדים את הקול. שימו לב, הקול הוא נשלח לכל הכיוונים, נכון? צפון, דרום, מזרח, מערב. עכשיו המטוס הולך מישראל לכיוון מצרים. גם הקול הולך לכיוון מצרים, אבל המטוס מקדים את מהירות הקול. אז הוא שובר בעצם מן איזה מחסום של קול, אז נהיה פיצוץ ענק, משהו מדהים. כל החלונות שבאותו האזור, כולם מתפוצצים. לכן יש חוק לטייסים, לא יכולים בארץ לטוס מעל מהירות הקול. זה נקרא בום על קולי. יש מין איזה מין חומה כזאת שנוצרת, שהמטוס שובר אותה ויוצר פיצוץ כמו פצצת אטום. עכשיו הוא נמצא ב-15,000 רגל, 7, 8, 10 קילומטר מעל העיר, כל החלונות של העיר מתפוצצים. במלחמות עושים את זה בכוונה, אתה טס לבנון, אתה בכוונה עושה את זה, מפוצץ להם את כל החלונות. איך אומרים, על הדרך, אני כבר מוריד פצצות, נוריד להם גם את החלונות, כן? אבל בארץ, אתה לא רוצה להזיק לאזרחים שלך, זה נקרא מהירות הכל. מה מהירות האור? מהירות הכל, האור זה 300,000 קילומטר בשנייה. כדור הארץ, אתה יכול להקיף אותו כמה פעמים, לא תגיע ל-300,000 קילומטר. למשל, מדינת ישראל, מהצפון לדרום, 700 קילומטר. 700 קילומטר. אם עכשיו שלחת קרן אור, מהחרמון לאלת, שלחת, לחצת על כפתור, יצא אור. כמה זמן האור ייקח לו להגיע מהחרמון לאלת? לא ייקח לו אפילו על פית השנייה. אני אומר לכם, 300,000 קילומטר, המדינה זה אפילו לא 1,000 קילומטר. זה בערך פי 500 מהגודל של מדינת ישראל. הקרן אור עוברת 500 מדינות ישראל מהקצה לקצה בפחות משנייה. 500 מדינות. כן? מובן מה מדובר פה, מה מהירות האור? מהירות האור ומהירות הכל יש הבדל גדול. למשל, הרבה פעמים אנחנו הולכים, פתאום רואים ברק. ברק עיקה, אתה מסתכל בשמיים, אתה רואה, הברק עיקה איפה שאתה נמצא. ורק אחרי דקה או שתיים, אתה שומע פיצוץ, את הרעם. אז אתה אומר, מעניין, הברק עיקה עכשיו, אחרי שתי דקות אתה שומע את הרעם. אבל באמת זו פעולה אחת, שהיא מתחלקת לשניים. הפיצוץ והברק יצא באותה שנייה. רק עד שהאור הגיע לקח פחות משנייה. ועד שהכל הגיע לקח שתי דקות. הבנתם? זה כל ההבדל. עכשיו, איך יודעים אם הברק מכה במקום שלך או לא? הרי אתה רואה אותו בשמיים, אתה לא יכול לדעת אם הוא מכה בשכונה שלך או מכה בסוף העיר. אתה לא יכול לדעת. כמה שהכל יותר קרוב לברק, סימן שהברק ייקה יותר קרוב אליך. אם זה ממש מעליך וזה ייקה במקום שלך, אז אתה שומע, אתה מרגיש את הרעש, ומיד אחרי שתי שניות, בום, אתה שומע את הרעם. זאת אומרת שאין הבדל גדול, זה קרוב. כי זה לא, כי המרחק הוא קצר, לא נוצר פער עדיין, הבנתם? אם אני והחבר שלי רצים, אני רץ פי שתיים יותר מהר מנו, כמה שהמסלול יותר ארוך, יהיה הפרש יותר גדול בינינו. אם אני רק רץ 5 מטר, אני והוא התחלנו לרוץ, 3 צעדים נגמר המסלול, אז לא הספקתי עוד לפתח פער, אז הוא הגיע שנייה אחריי, אבל אם זה קילומטר, הוא מגיע 10 דקות אחריי. הבנתם את ההבדל? אותו דבר פה. אז אם אתה שומע, רואה אור ושומע רעש באותו זמן, תדע לך, חביבי, אם אתה הולך עכשיו רטוב באזור, החולצה שלך רטובה וזה מכה בשכונה שלך, אתה יכול להיות פחם. רק מה מציל אותנו? אני מכיר מישהו שנסע פעם בכביש והברק ייקל לו על המכסה מנוע. ונהיה פחם, כל המכסה מנוע נהיה שחור, חור נהיה בו. זה כמות וולטג' שאי אפשר לדמיין אותה. לא קרה לו כלום? לא קרה לו כלום. מזל שלו, אם הוא היה נוגע עם היד, מהחלון, זה, הוא היה נהיה פחם. רק איפה שזה עיקה, נהיה פחם. אז השאלה היא כזאת. העניין הזה, אתם יודעים שמה שמציל אותנו, זה הרבה פעמים שהברק מכה אצלנו בשכונה, רק הוא תמיד הולך לגג הכי גבוה בעיר, איפה שיש אנטנות, איפה שיש ברזל. תמיד הברק הוא מגנטי. זה מין אש, אבל היא מגנטית. יש בה אלקטרומגנטיות. אז ברגע שהיא נשלחת לכיוון עיר, זה כמות אדירה של אש.
היא תמיד הולכת לאיפה שיש מתכת, איפה שיש גגות, אם זה, שם זה הולך. לא מזמן, לפני שנתיים במנהטן, אחד עמדתי כן משהו על הגג, בא ברק, הפך אותו לגוש פחם, במנהטן. הוא עמד בדיוק בעיר, במקום הכי גבוה, בדאונטאון מנהטן, איפה שהברק עיקה. דרך אגב, יש משהו מעניין במשנה, כתוב שאסור לנהוג בכישופים מפני דרכי האמורי. הגויים, היה להם שיטות, עושים כל מיני כישופים, והכישופים לפעמים יש להם אחיזה במציאות. זה לא, יש הבדל בין כישוף לבין קסם. קוסמות זה אחיזת עיניים. לוקחים בן אדם, עושים לך הצגה, כאילו חתכו אותו לשתיים. הראש פה, הרגליים שם, כל מיני טריקים. זה הכל אחיזת עיניים. הרבה פעמים הקלפים שם לך, מוציא לך את זה מהאוזן, כל מיני דברים. זה הכל מהירות ידיים, אתה לא מספיק לקלוט. יש טריקים. אבל כישוף יכול ממש לשנות מציאות. יש גמרות מפורשות על זה, שהגויים עושים, הופכים בן אדם לבהמה, הופכים בהמה לבן אדם, כל מיני דברים שאי אפשר לדמיין אותם. היום אין את הכוחות האלה בעולם. כישופים יכולים להשפיע על אדם להתחתן עם מישהי, לא להתחתן, להרוס לו, לגרום לו לבעיות בפרנס, כל מיני בעיות. אז מה זה עכשיו העניין הזה? אז הגמרה אומרת שהאמורים זה אחד מהשבעה עמים המקוללים שהיו חיים בארץ, הפריזי, האבוסי, הגרגשי וכו'. אחד מהם זה האמורי. הם היו אלופי הכשפים, כמו בימינו הודים נגיד, כן? אלופי הכשפים. בהודו משכיבים אותך על חרב, שמים חרב, אתה שם, אתה לאט לאט מתרומם, הוא שם את החרב מתחתך, עוזב אותך, אתה יושן, לא יודע איך זה, החרב מחזיקה לך את העמוד השדרה, אתה שוכף ככה באוויר ואתה על החרב. כל מיני כשפים יש להם. לוקחים פסל, מאכילים אותו עם יוגורט, הפסל שותה את היוגורט. איך זה יכול להיות? השם יודע מה הטריק שלהם. כל מיני כישופים שם, הודו. כן, מאפנט את הנחש. ככה, הנחש, ככה הוא עומד, כפוב, הוא עם החליל, ועושה לו כל מיני הוקוס פוקוס, הנחש לא מתקיף. כל מיני דברים, כן? בכל אופן, אז התורה אומרת, מי ששם ברזלים בין האפרוחים שלו, נגיד יש לו אפרוחים, תרנגולים, ומטילות ביצים, יש שני סוגי הטלת ביצים, יש מזכר ונקבה, ויש מהנקבה מפרה את עצמה בלי זכר. מאוד מעניין, דרך התחממות בקרקע וכו'. אז עכשיו אדם, כמה שיהיה לו יותר אפרוחים, יותר ביצים, זה יותר פרנסה. הוא מכר מיליון ביצים השנה, הרוויח, אני יודע מה, 10 סנט על כל אחד, $100,000. אם הוא יכפיל את הכמות, $200,000. איך גורמים להרחלך? אז האמורים, היו להם ברזלים, היו עושים כל מיני כישופים, שמים את זה בין האפרוחים, והם היו מטילים המון ביצים, וגם הכבשים, פרים ורבים, והניה יותר ביזנס. אז המשנה אומרת, האם מותר ליהודי לעשות את הטריקים האלה? מה, הוא רוצה להגדיל את הפרנסה? לא שהוא מאמין בזה, הוא מאמין בהשם. אבל הוא רוצה גם לעשות אוקוס פוקוס, עם הטריקים של ההגויים, שיגדל לו יותר אפרוחים, כן? אז הגמרא אומרת, אם זה משום דרכי האמורי אסור, אבל אם זה כדי להציל אותם מן הברק, מותר. מה אתה רואה פה? 1,700 שנה לפני בנג'מין פרנקלין, אתם יודעים, בנג'מין פרנקלין, הוא מופיע ב-$100 הישנים. כולם חושבים שהוא היה נשיא ארצות הברית. הוא לא היה נשיא ארצות הברית, הוא היה פוליטיקאי מדופלם. הוא חי בערך 1750, משהו כזה, כן, תקופת נפוליון, הגאון מווילנה וכו'. אז הוא היה גם מדען, והוא גילה שאם שמים ברזל במקום גבוה, זה מציל את העיר מהברק. גילה, הוא ראה שתמיד הברק מכה במקום של ברזל הכי גבוה. וככה התחילו לעשות הגנות לערים, שמו בניינים, תמיד, ה-Empire State Building, ראיתם, יש לו, שמו לו מין איזה חתכת ברזל, ועכשיו התחילו גם לעשות אנטנות, כל מיני עניינים, כן? אז מה שהוא גילה, הוא קצר את התהילה. אבל באמת המשנה מדברת על זה. אם אתה רוצה להסיל את האפרוחים מן הברק, בגלל זה אתה שם מעליהם ברזל, משנה מפורשת. ידעו את זה, החכמים ידעו את זה, ואף אחד לא עשה מזה ביג דיל. אף אחד לא נתן לחכמים פרס נובל ושם אותם על $100. למה? זה היה מעניין של מה בכך, כן? טוב, נחזור לענייננו. יש הרבה אנשים חושבים שהם גאונים. בדרך כלל מי שחושב שהוא גאון זה סימן שהוא מובהק שהוא גאוותן שרוח. גם מה שהוא חושב שהוא יותר גאון הוא יותר גאוותן. ואני מדבר על אלה שבאמת חכמים. אלה שאין להם טעם וריח, זה נקרא בלשון חז"ל דל גאה. אין בו כלום וחושב שהוא מי יודע מה. לא מדובר על אלה, אלה הם פלגמטיים, זה צריכים רופא. אני מדבר אחד שעכשיו יש לו הרבה, יודע הרבה, תורה, קריזמטי, יפה, עשיר, יש לו מה למכור.
כמה שהוא חושב שיותר חכם, זה מראה שיש לו מחלת נפש ושמה גאווה. למה? אדם הבר דעת, כמה שהוא יותר חכם, הוא מכיר יותר במיעוט ערכו. מה הפירוש? אלברט איינשטיין, אף על פי שלא היה אדם דתי, הוא כתב באחד הכתבים שלו דבר מעניין. הוא כתב, ככל שהעמקתי יותר בחקר הבריאה וגיליתי יותר דברים, הבנתי שאנחנו האנשים הפשוטים, אין לנו אפילו השגה בערך הזה של הבריאה, של הבורא והאינטליגנציה שלו, וזה בעיניי מרכז הדתיות, הוא כתב. הוא לא היה אדם לומד תלמוד או גמרא, כן? אבל הוא אמר משהו מאוד חכם. מה הוא אמר? הוא אמר, כמה שאני מעמיק יותר, מגלה יותר דברים על הטבע, אני מכיר יותר בערכו של הבורא הנשגב. וזה בעיניי המרכז, הבסיס של הדת. וזה באמת נכון. זה רמב"ם מפורש. מה הרמב"ם אומר? הרמב"ם שואל, איך אפשר להתעף בקדוש ברוך הוא? הרי הוא, לא, הוא רואה ואינו נראה. אין לו דמות, אין לו דמות הגוף, אי אפשר להריח אותו, אי אפשר לגעת בו, אי אפשר לטעום אותו, אי אפשר לראות אותו, אי אפשר לשמוע אותו. נעלם. חמשת החושים אי אפשר להוכיח אותו. מלבד בינה וחקירה שכלית אי אפשר להוכיח שהקדוש ברוך הוא קיים. רואים יצירה ומבינים שיש יצרן. אבל להוכיח באצבע, הנה זה אלוקנו, קיווינו, לא, זה רק אולי בתחיית המתים. לא איראני האדם וחי כתוב. כן, במותם כולם רואים, שנאמר לפניו יכרעו כל יורדי אפר. אבל בחיי, אף אדם לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא ולהישאר חי. זאת אומרת, יש מציאות כזאת שאתה חומר. משה זה משהו אחר, הנשמה שלו יצא מהגוף, הוא עלה לשמיים, אז הוא ראה אותו. ובעולם הזה הוא לא יכול לראות אותו. שנאמר, לא נראה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא תראה את פניי, רק את אחוריי. שזה מושגים רוחניים, כי לקדוש ברוך הוא אין פנים ואחור. שתדע שאתה לא יכול להבין מה זה הקדוש ברוך הוא. בכל אופן, מה הנקודה? יש הרבה אנשים שהם חושבים שהם גאונים גדולים. כשמתחילים ללמוד הרבה תורה, הם פתאום מבינים כמה הם קטנים. כמה שאדם יותר מבין תורה, הוא פתאום אומר, וואו, אני עוד חשבתי, אני יודע משהו. אבל היום אני מבין שאני מבחינת איסטרה בלגינה קיש קיש קריה. מטבע בקופה, קופה, מטבע של גרוש, עושה הרבה רעש. עכשיו אני מבין. הרבה אנשים, יש עורכי דין, דוקטורים שבאו אצלנו לישיבה, שבוע ישבו ללמוד, היה איזה דוקטור אחד, הבאתי אותו לישיבה, לקח, הוא היה חוקר לסרטן, חוקר, לא רופא, חוקר, ממש עובד מטעם הממשלת ארצות הברית, חוקר לתרופות, נגד סרטן, משהו בן אדם פיקח, ישראלי שגדל פה, כן? הוא היה בישיבה אחרי שהוא אומר לי, אני רק היום מבין כמה אני אפס. אם לא הייתי בא לשבוע הזה בישיבה, לא הייתי מבין, כי אני חשבתי, אני רופא, מדען, מפתח, רק היום הבנתי, פעם הבאתי איזה אחד שעמד להיות שופט, למד כמה זה שעה תורה, הוא כבר הסתחרר לו הראש. אומר לי, רק עכשיו אני מבין מה זה תורה. אני לא ידעתי מה זה תורה. חשבתי, אברהם הכיר את שרה, נולד להם ישמעאל. סליחה, יצחק. שומעים? אז חשבתי, מה זה תורה? להשם פקד את שרה. מה אדם מבין מה זה תורה? מבין מה זה עומק של סוגיה הלכתית? מה זה סוגיה? מי שהבין פעם סוגיה, אנשים אומרים תלמוד, חושבים שהם מבינים. יכול בן אדם 20 שנה ללמוד גמרא, הוא לומד את זה, הוא מבין את הסוגיה, הוא עוד אפילו אין לו מושג, קצה, קצה של חוט, עד איפה העומק שזה מגיע. אני אומר לכם, כמה פעמים למדתי סוגיות אחרי שנים, עוד פעם ועוד פעם, כל פעם פתאום אתה רואה רבדים בסוגיה שלא חלמת עליהם. לפעמים זה רק מתחבר לך שאתה לומד בכלל סוגיה אחרת, אז אתה פתאום מבין מה הגמרא התכוונה באמת. זה עמוק, זה עומק שאי אפשר, זה עומק על אנושי. אי אפשר, אדם רגיל לא יכול לכתוב 5,000 דפים עם שקלה וטריה וקושיות ותירוצים שהכל יתחבר בלי סתירות וכל המערכת הזאת תתאים בצורה מדהימה. אין כזה דבר, אין מציאות כזאת. אפילו עם מחשבים היום אף אחד לא יכול לכתוב כזו יצירה. זה לא דבר פשוט. נחזור לעניין. למה אני אומר אנחנו הגאונים חושבים שאנחנו מבינים הרבה? באים אליי כל מיני ארכיפרכי גאונים במרכאות, הרבה פעמים חושבים שהם תפסו טעות בתורה. קודם כל, הם אומרים, כולם מכירים את השאלה הזאת. תגיד, אם הקדוש ברוך הוא ברא את האור ביום הראשון, אבל השמש נבראה רק ביום הרביעי, אז איך היה אור? אתה רואה שיש שטות? תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. הקושייה הזאת היא קושייה טובה או קושייה של אדם ברמת פיגור שכלי? מה אתם אומרים? על פני השטח, זה נראה שאלה מאוד יפה, נכון? הרבה שאלות נראות יפות עד שיורדים לעומק שלהם.
לפעמים כשאתה יורד לעומק, אתה צוחק, איך שאלתי כזו שאלה. למה השאלה הזאת היא שאלה של מפגרים? מי יכול להגיד לי למה? אם בורא ברא לך את כל הדבר הזה, זה לא יכול לראות אור לפני השמש? גם אלה ששואלים יודעים שהאפשרות הזאת קיימת, אבל זה לא הסיבה. למה הסיבה? הרי אלה שבאים ושואלים את השאלה הזאת, מה הם בעצם רוצים להוכיח? זה לא נכון. שהתורה לא ניתנה על ידי בורא עולם, שאדם בשר ואדם כתב אותה. אותו אדם טעה, הוא לא חשב על הפרט הזה. אדם הוא בר טעות. הנה הנצרות, אסלאם, מלאים בטעויות. אז אתה טוען שהתורה היא אלוקית, בראשית ברא אלוקים, והאלוקים נתן את התורה לבני ישראל, הנה טעות. אבל אותו חכמולוג, הוא לא חושב, הרי אם אדם באמת כתב את התורה, אתם מכירים אדם כל כך טיפש, שיכתוב בעמוד אחד, 10-20 שורות, וכבר יעשה כזאת טעות של ילד בגנון? הרי התורה היא הרבה יותר מתוחכמת מכיתה א', לא? אז מה, הוא אומר לך שהוא יבדיל בין האור לחושך ביום הראשון. אחרי 10 שורות, מה הוא כותב לך? שהוא ברא את השמש ותארח ביום הרביעי. איזה אדם יעשה כזאת טעות? אפילו אני האדם הקטן, אם הייתי רוצה לביים ספר, לכתוב בלוף, כאילו איך נברא העולם, לא הייתי עושה כזאת טעות טיפשית. מי יכתוב כזאת טעות טיפשית? קודם כל הוא כותב לך, היה אור, פתאום הוא כותב באמת השמש נבראה רק יום רביעי. מי לא ישים לב לזה? אותו אחד. גם אם תגיד שהוא כתב את הסיפור מפוברק, אז אחרי יומיים הוא היה מרגיש בטעות. מלא מה? כלל א' בעולם, אתה לא יכול להבין שורה אחת מהתורה בלי שאתה מביט בתורה שבעל פה. אין מציאות להבין מילה אחת, פסוק אחד, עוד. אין, אתה לא יכול להבין. לכן כשאתה בא לתורה שבעל פה, קודם כל אתה מבין שבראשית זה בריאת הזמן. מה אתה מבין עוד? מה? איזה אור? האור הזה, כתוב, ראה הקדוש ברוך הוא את האור הזה, כי טוב הוא. זה אור רוחני, זה לא אור פיזי. אור רוחני, מה זה אור רוחני? כמו שאור יכול לחדור דרך דברים, למשל יש היום אקסטרי, רנטגן. זה דרך עצמים, המכשיר יכול לעבור דרך קיר ולגלות, או כמו שהיום בשדה תעופה. דרך המזוודות הוא מגיע לך עד לפרט הכי קטן, מה יש לך בתוך הארנק. הוא חודר עצמים, זה אור אחר, זה לא אור פיזי. כמו אור שהשמש היא 300 אלף קילומטר בשנייה, יש לה מהירות, זה סימן שזה דבר פיזי. תכף נדבר על האור של השמש. אבל אני מדבר שעל האור הזה נקרא אור הגנוז. יש הרבה ישיבות, אור הגנוז, גנוז. מה זה גנוז? גניזה. שדבר שאי אפשר לזרוק אותו בפח, גונזים אותו, קוברים אותו באדמה. גנוז הכוונה מוכבה. ראה הקדוש ברוך הוא את האור הזה, גנז אותו לעתיד לבוא לצדיקים. האור הזה זה מין, איך אומרים, האדם היום לוקח סם, הוא מרגיש הוא ברקיע השביעי, תכפילו איזה פי מיליון את העונג, זה האור הגנוז הזה, זה אי אפשר, אנחנו לא יכולים להבין אותו במונחים גשמיים. הקדוש ברוך הוא ברא אור, האור הזה היה בבריאה, האור הזה בא ונעלם, והיה אור ולילה, החושך קרה לילה, לאור קרה יום, זהו. אחר כך הקדוש ברוך הוא לקח את האור הזה, הצפין אותו, למתי? אחרי שתהיה ביאת משיח ותחיית המתים והאלף השביעי, האור הזה יחזור לעולם. ואז מה? שם את השמש ואת הירח ולשלוט ולהגיד ימים וחודשים ושנים וכו'. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. הקדוש ברוך הוא לקח אור שהוא 100% רוחני והחליף אותו באור של השמש. האור של השמש הוא אור רוחני או אור פיזי? מה אתם אומרים? אמרנו, כל מקום שיש חומר, יש זמן. אפשר למדוד את המהירות של תנועת קרני השמש, מהירות האור שנשלחת מהשמש לכדור הארץ, אפשר היום במכשירים טכנולוגיים למדוד שמהירות האור היא 300 אלף קילומטר בשנייה, זה בדוק, והוכחה מדעית. שאלה היא כזאת, קרני השמש, זאת אומרת מהרגע שהאנרגיה של השמש, האש הזאת, שולחת אור, לכיוון כדור הארץ, הטמפרטורה במרכז השמש זה 15,000 מעלות. השמש מוקפת בנרתיק, שנאמר בתהילים, ולשמש שם אוהל בהם. אוהל זה כיסוי. הקדוש ברוך הוא שם את השמש בנרתיק. לעתיד לבוא, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא יוציא חמה מנרתיקה. איך חז"ל ידעו שהשמש היא בתוך נרתיק, יש לה קליפה כמו של תפוז? אלא אנחנו יודעים שזה חוכמה אלוקית, הם לא יכלו לראות בשמש נרתיק, אף אדם שמביט בשמש לא רואה שיש לה קליפה, כן? בתוך הקליפה הטמפרטורה 2,000,000 מעלות צלזיוס, מחוץ לקליפה 6,000 מעלות, עד שמגיע לכדור הארץ 30 מעלות בממוצע.
30 מעלות. ה-15 מיליון בעזרת הקליפה ירד ל-30 מעלות. והכדור הארץ עומד, אם אתם יודעים, יש 9 כוכבים, זה נקרא The Milky Way, שביל החלב, שהולכים בצורת בננה. הם מסודרים בצורה של קשת. כל אחד עומד במסלול שלו. רק כדור הארץ, כאילו יד תפסה אותו, הסיטה אותו ימינה. אם כדור הארץ היה איפה שהוא אמור לעמוד בבננה, כולנו היו בשנייה נשרפים. אם אתה מזיז את כדור הארץ לשמש, או מרחיק אותו, או שנקפה ברגע, או שנשרף ברגע. אם תזיז את כדור הארץ, אחוז, רק אחוז במרחק, קרוב לשמש. מה יקרה לנו, אתם יודעים? כל האוקיינוסים, שזה 72% מהעולם, כולם יהפכו ברגע ליבשה. הכל יתעדה, ברגע. עכשיו, אם יש לך עכשיו כמה טיפות מים על השולחן, ואתה מביא לפיד, מה עושה האש למים? יבשת אותם מיד. כמה שיש יותר מים, ייקח יותר זמן. הרבה פעמים רואים כוכבים נופלים. אז אומרים, תביע משאלה. שטויות. מה זה כוכב נופל? מה זה כוכב נופל? כוכב שהוא בגודל פי 100 מכדור הארץ, פי 1,000 מכדור הארץ, פי 50, מכל כוכב והגודל שלו. יש כוכבים שהם גוש של קרח, או שהם מצופים ב-10 מטר שכבה של קרח, מלמעלה. כי יש כל כך קר שם, והיה בתחילה שהכוכבים האלה נבראו, היה עליהם מים, בוטל, פית השנייה, המים האלה היו קרח, ויש יבשה. אם אתה הולך, מסתכל על זה בצילום, אתה חודר את השכבה של הקרח, יש יבשה, אבל היא כל כך עמוקה, ויש כזו כמות אדירה של קרח, שכל, הכוכבים האלה הם כל הזמן זזים בתנועה סיבובית. כל הגלקסיות זזות, ובכל גלקסיה יש מאות מיליוני כוכבים, וכל הכוכבים האלה כל הזמן כולם בתנועה גם. זה מערכות שלמות שכל הזמן זזות, זה מדהים, הבריאה, אתם לא מבינים איזה דבר זה. אם שילמד קצת אסטרונומיה, איך יכול להיות שהוא יישאר חילוני? איך ייתכן כזה דבר? ועוד לטעון שזה נברא מפיצוץ אקראי, אין לך טמטום יותר גדול מזה בעולם. בכל אופן, הרבה פעמים קורה שהכוכבים האלה עוברים במסלול אליפסי, ואז בתקופה מסוימת, כל כך וכך שנים, הם מתקרבים יותר לשמש. ואז באותו מסלול שהם עוברים ליד השמש, יש לך שכבה של 10 קילומטר של קרח, שהיא מתקרבת לשמש, השמש זה 15 מיליון מעלות, ומחוץ לשמש זה 6,000 מעלות, זה תחום אדיר. וזה מקרין על הקצה של הכוכב, זה ממיס כמויות אדירות של מים, וזה כמויות של מים כמו מפלי הניאגרה, זה יורד בחלל, והשמש היא גם זרקור של אור. אז אתה רואה עכשיו קו של אש בשמיים, ענק, כמויות כמו מיליונים של ליטרים, עשרות מיליונים של ליטרים נשפחים לחלל. אחרי כמה שניות שהם מתרחקים מהשמש, הם נפחים לגלידי קרח. מתפזרים בחלל ותמיד עפים, אין שם גרביטי, אין כוח משיכה. זה מתפזר לנצח, זה הולך, זה מטייל, יכול לטייל מיליוני שנים, כן? אבל עצם זה שזה מתקרב עכשיו לשמש, זה נשרף והכל נשפח. וזה הקווי אש האלה שרואים. אם היה קורה לנו פה כזה דבר בכדור הארץ, רק מתקרבים קצת לשמש, בשנייה היינו נשרפים. אבל אומרים לך חזל, חביבי, תדע, יבוא יום, הנה יום בא בוער כתנור. תחשב אחרי, יוציא חמה מן ארתיקה, כל העולם הזה יעלה, והצדיקים זה לא יזיז להם. תכניס צדיק בתוך תנור, מה יקרה? יהפוך לפחם. מה יעזור לו שהוא צדיק? תכניס אותו לתנור, היטלר לא הכניס צדיקים לתנורים, נהפכו לפחם. גוף זה גוף, מה אתה יכול לעשות? אבל יהיה יום בבריאה, מין, איך אומרים, נס כזה, שעוד לא, אולי לא היה דוגמתו. כמו שכל העולם, פתאום כל מצרים נהפכה לדם, פתאום כל בחור מת, ניסים גלויים. שמש בגבעון דום, היו ניסים גדולים בעולם. האש הזאת צורפת את כל הרשעים. הצדיק יושב, קורא תהילים, לא מרגיש שום דבר. לא יודע איך זה יהיה, אנחנו לא יכולים להבין. אבל זה, אבל עצם זה שחזל אומרים לך שהקדוש ברוך הוא יוציא חמה מן ארתיקה. היום בעזרת נאסא והמדענים מראים לך שלשמש יש נרתיק. שמש יש לה נרתיק. עכשיו, המהירות של השמש, זה דבר מאוד מעניין. היא מתוכננת שעד שהיא תגיע לכדור הארץ, היא תרד לטמפרטורה שאדם יכול לחיות בו. אף כוכב מסביבנו לא ייתכן שם חיים. או שאתה קופה ברגע, או שאתה נשרף ברגע. 300 מתחת לאפס, 300 מעל האפס. אין כוכבים עם טמפרטורה שאפשר לחיות בהם בלי חליפה. גם זה שעלה אתמול לחלל, קפץ מגובה של 39 קילומטר. 39 קילומטר. אתם יודעים מה זה 36 קילומטר? מטוס שטס זה 15,000 רגל. זה בערך 5-6 קילומטר גובה.
הוא קפץ משלוש, הוא הלך עם חליפה של אסטרונאוטים, הוא היה קופה, היה שם מינוס 90 מעלות צלזיוס, מינוס 90. איך אתה אומרים, אתה לוקח את הכוס מים הזאת, רק אתה מביא אותה לאזור הזה, לאלפית השנייה היא נהיית גוש קרח, עם היד שלך ביחד. זה מינוס 90. אז מינוס 90 זה דבר נורא. יש בקנדה, יש חברה של אייסקרים, כדוריות כאלה, איך קוראים לזה? זה מיוחד, שמים את זה במינוס 20 מעלות. זה קרח, זה אייסקרים מיוחד, דיפ אנד דאט קוראים לזה. שמעתם על זה? זה צריך מקרר מיוחד, זה מקררים מיוחדים. אני מכיר את הבעל הבית שזה, רביבו קוראים למשפחה. הם יש להם את הביזנס הזה בקנדה, אני חושב שגם יש את זה בכמה מקומות בארצות הבריאה, זה לא, מקרר רגיל לא יכול, זה ינמס, זה צריך טמפרטורה מיוחדת. זה היה מינוס 20. פה אתה אומר מינוס 90, אתה רק תפתח את זה, הפנים שלך נהיות קרח. מובן מה מדובר פה? בקיצור הוא קפץ, הוא עבר את מהירות הכל. הוא רצה להוכיח, הרי מה קורה? ככל שאתה מטייל יותר, אתה נופל מזה, אז מה שקורה, אתה מגיע למהירות של מעל 1,000 קילומטר לשעה. ואז מה שקורה, מה שאמרתי לכם קודם, מטוס F-16 שטס לכיוון מצרים, מעל מהירות הכל, הוא טס, והמהירות הכל גם כן הולכת לכיוון מצרים. הכל שהוא מייצר, גם כן מטייל במקביל אליו. רק המטוס טס יותר מהר מהכל. זאת אומרת, המטוס, אם ימשיך, יגיע למצרים, ואחרי 3 דקות הכל שהוא יצר יגיע גם. הבנתם מה מדובר פה? דבר מאוד מעניין. תראה, למשל, אם יצליחו להמציא את כלי שטס יותר מהר ממהירות האור, כמו איזה טיל שיורים, שהוא יוכל לטוס יותר מ-300 קילומטר בשנייה. קשה להאמין שאי פעם יצליחו לעשות כזה דבר, אבל לו יצויר. זה נקרא באנגלית hypothetically speaking. הנחה היפותטית. לו יצויר, שיצליחו למצוא יצור, זה משהו שיוכל לטוס עם אנרגיה אטומית, לא יודע מה, שיכול לטוס במהירות של מעל מהירות האור, מה יקרה? אתם יודעים מה יקרה? טוב, שני העולם... לא, אנחנו נחזור אחורה בזמן. מה? יהיה מין מציאות כזאת שאתה מקדים את הזמן. אי אפשר, אנחנו לא יכולים להבין את זה בשכל אנושי. אתה תקדים את הזמן. הרי הזמן מתוכנן לפי 300 אלף קילומטר לשנייה. פתאום יהיה עצם שבעצם הוא טס, הוא יכול כבר ללכת ליום ראשון, שיום ראשון בעולם לא קיים עדיין. זה דבר ש... זה בדיוק מה שאנחנו אומרים כל הזמן לקדוש ברוך הוא, שאין אצל הקדוש ברוך הוא זמן. הוא כבר ביום שהוא ברא, באלפית השנייה שהוא ברא את העולם ל-6,000 שנה, הוא כבר ראה את הסוף שלו. רק אנחנו עכשיו בוחרים מה לעשות. אבל הקדוש ברוך הוא אין אצלו היה, הווה ויהיה. למה השם שלו זה יוד, ה' ו' ה'? מכיוון שהוא היה, והוא הווה, והוא יהיה באותו זמן. אצלנו הכל הולך עבר, הווה ויהיה. אבל הקדוש ברוך הוא ברגע שהכל נברא הוא כבר נגמר הכל. אי אפשר להבין, אדם לא יכול לתפוס. כי אמרתי לכם, אין אצלנו פעולה שהיא לא קשורה בזמן. אין. רק שהנשמה נפרדת מהחומר, היא תבין. כל עוד היא כלואה בתוך חומר, היא לא יכולה להבין מה זה היה הווה ויהיה באותו זמן. אין אצלנו מציאות כזאת. כמו להסביר לעיוור מה זה צבע כחול. הוא יכול להבין? לא רואה מימיו צבעים. אי אפשר, אין מציאות כזאת. הבנתם? תרפא אותו לשנייה, שיראה מה זה כחול, ותחזיר אותו להיות עיוור, עכשיו הוא מבין, גם בלי לראות. כי זה מונח אצלו ברקורד. זה הנקודה. רק בואו נסיים בדבר אחרון. האור של השמש, האם הוא רוחני או הוא פיזי? מה אתם אומרים? גם וגם. תכף אני אגיד לכם מה ההתלבטות. זו שאלה שהעולם המדע עדיין אין לו תשובה. מה זה רוחני? יש הרבה שאלות שעולם המדע עדיין לא הגיע לתשובה עליו, כן? אבל מה זה רוחני, מה זה גשמי? אני אסביר לכם. רוחני זה במקום שאין חומר, שם לא קיים זמן. מקום שיש חומר, יש בו זמן. אני אמרתי קודם שהאור של השמש הוא נע במהירות מסוימת. לא חשוב כרגע המציאות, אבל יש לו מהירות של התקדמות. דבר שהוא נע, הוא חומר או לא? חומר. מכונית נעה מפה לפה, יודעים, תוך שעה היא עוברת 60 קילומטר, כן? 100 קילומטר. אדם הוא בתנועה, או מכשיר הוא בתנועה, או מכונית, חללית, לא משנה מה, הם כל הזמן בתנועה. עצם זה שאני יכול למדוד את התנועה שלהם, זאת אומרת שאני מסוגל לראות אותם, ומסוגל למדוד את מהירות ההתקדמות שלהם. אם אני רואה את האור הזה שיוצא מהאש הזה, מהגוש הזה, מהכדור גז הזה שנקרא שמש, ואני מודד אותו על ידי מכשירים, שהוא מה מפה לפה, לקח לו כך וכך שעות להגיע. זאת אומרת, אני לפי זה יודע את המהירות שלו, הרי שזה דבר פיזי. רק יש לנו בעיה. יש חוקים בפיזיקה. אחד החוקים בפיזיקה,
שחומר לא יכול לזוז ללא כוח דוחף. אין דבר שיכול לזוז בלי משהו שמזיז אותו. למשל, כדורגל. עכשיו שחקן בא, נותן לו כדור ביתה. ביתה חלשה, כדור יזוז 10 מטר, יעצור. ביתה חזקה, יזוז 100 מטר, יעצור. כולם מבינים, כגודל האנרגיה, כך מהירות ההתקדמות, וגם המרחק הסופי. עד שהאנרגיה תיגמר, החומר נעמד. כל דבר שאתה דוחף, תדחף עכשיו משהו, איזה בקבוק, תדחף אותו חזק, הוא ייפול 5 מטר, יעצר. אדם יותר חזק, ידחף אותו 20 מטר. אבל זה ברור, זה כולם יודעים. עכשיו, מה מניע את האור הזה? מה דוחף אותו? אין כוח דוחף בשמש. אז אתה יכול להגיד לחץ. במקום שיש בו לחץ, אש, נוצר הרבה עדים וזה, אז תגיד שזה דוחף את האור. בסדר, נגיד, תרץ תירוץ. אבל יש בעיה מאוד מעניינת. ברגע שהאור הזה פוגע בקיר, במשטח, המשטח עוצר אותו. כעבור שנייה או שתיים, האור של השמש חודר דרך המשטח ועובר לצד השני. ואז פתאום רואים אור, אמנם הרבה יותר, הרבה פחות חזק, מעבר הקיר, או מהצד השני של הלוח הזה, כן? אז זה דבר מאוד מעניין. ככל שהמשטח יותר כהה, ככה הוא חוסם יותר מן האור. למשל, משטח שחור הוא יחסום 70% מהאור. משטח לבן יחסור רק 50% מהאור. הרבה יותר יחדור. אבל יש כאן פעולה מאוד מעניינת. קודם כל, איך פיזי חודר בפיזי? אז מה תגיד? שהאור הזה הוא יותר חזק כמו שמקדחה קודחת בעץ, אז היא עוברת מהצד השני? בסדר, הבנתי. יש בעיה אחרת. ברגע שהאור פגע בקיר, מה קרה למהירות שלו? נבלמה. עד עכשיו היא הייתה 300,000 קילומטר בשנייה. היא פגעה בקיר. באותה שנייה שהיא פגעה בקיר, היא מיד ירדה מ300,000 קילומטר לשנייה ל100 קילומטר בשנייה. היא נעצרת כרגע. אמנם היא עדיין זזה, כי היא תכף תעבור מהצד השני של הקיר. אבל 99% מהמהירות שלה נבלמה במכה. כמו שאני זרקתי עכשיו כדור ומישהו שם את היד, והכדור אף כל כך חזק, נגיד כדור סל, הוא גם כבד, מישהו ניסה לעצור אותו, כיוון שזרקתי כל כך חזק, אז היד של האדם נבלמה אחורה, ואז הכדור המשיך ללכת. היד נפלה אחורה, והכדור הלך עוד 10 מטר. אבל אם לא הייתה היד, הכדור היה הולך 100 מטר. היד בלמה אותו, העיתה אותו, אבל לא לגמרי. הוא המשיך להמשיך בכיוונו. אבל בקרני האור של השמש, איך שהיא חודרת את המשטח, היא מאיצה מעצמה שוב ל300,000 קילומטר בשנייה. בלי כוח דוחף. זה שאלה שאין למדענים עליה תשובה. אין, אי אפשר לתרץ את זה בכוח, בחוקי הפיזיקה, אי אפשר לתרץ את זה. הם בקו שזה יורד אחרי זה, ואחר כך... זה יורד, ומיד מאיץ מחדש. עכשיו השאלה, שתי שאלות... לא, יש כאן שתי שאלות, חכו. שאלה אחת, איך זה מאיץ בלי כוח, בלי אנרגיה? אין, בלי כוח דוחף. איך זה מאיץ? הרי זה נבלם. זה צריך לדרוך ולמות. איך זה ממשיך להתקדם? ושאלה שנייה, מי גילה לאור הזה להאיץ דווקא ל300,000 קילומטר בשנייה ולא ל302,000 קילומטר בשנייה? או ללא 250? איך הוא יודע תמיד להאיץ ל300,000? למה? זה חוק יסוד של הבריאה. כי כלל ברזל ביהדות, והי ערב והי בוקר 24 שעות, חייב שיהיה ככה. שנייה יותר, שנייה פחות, כל היהדות מתרסקת. זה אנשים לא קולטים את העומק של היהדות. כל חוש חודש, תפילין, ברית מילה, שקיעת החמה, סוף זמן קריאת שמע, כל כך הרבה מצוות תלויות בזמן. אם המהירות של כדור הארץ, שזה 1,700 קילומטר בשעה, יעית באחוז, או יעיץ באחוז, או יזייף, או יעמוד, כבר לא תוכל כאן לשמור תורה ומצוות. אין תכלית לעולם, כי כל העולם הזה קיים בשביל עם ישראל. כל העולם קיים בשביל התורה. כל העולם קיים בשבילנו שנשמור. אם כבר לא נוכל לשמור, אין לעולם מקום, אמרנו. אם עכשיו יש מגרש כדורסל ויש שחקנים, מה התכלית של המגרש? שישחקו שם כדורסל. אם כבר אי אפשר לשחק במגרש כדורסל, מה עושים? עושים אותו, בונים בניין. אין לו תכלית יותר. הוא לא קיים, סתם תופס מקום. אותו דבר העולם. אם כבר לא נוכל אנחנו בתור עם ישראל לשמור תורה ומצוות, אין לעולם קיום. אם ישתנה הזמן,
אפילו באחוז, מה יקרה בסוף? לא נוכל לשמור תורה ומצוות. לכן הקדוש ברוך הוא קבע חוק. לכן המסקנה שהאור של השמש הוא חצי חצי. יש לו תכונות פיזיות ויש לו תכונות רוחניות. הוא נע, הוא תופס מרחק, יש לו נפח, מסה וכולי, אבל הוא מאיץ מעצמו. כאילו יד אלוקית דוחפת אותו. דברים רוחניים. רואים שהקדוש ברוך הוא לקח את האור הגנוז שהיה 100% רוחני והחליף אותו לגמרי באור שהוא 50-50, 50% פיזי, 50% רוחני. דבר אחרון, יש המון, אפשר לדבר על הפרשה הזאת 100 שנה רצוף, כולם יודעים, פרשת בראשית. חז"ל אומרים שכיוון אתם יודעים, התורה בבריאת העולם מאות של מאות של מאות של מיליארדים פעולות נעשו. כל היצורים, כל החרקים, עלים, זה, פירות, כל כך הרבה דברים נעשו באלפית השנייה. מה רצית שהקדוש ברוך הוא יכתוב לך עכשיו ספר מפורט על כל המיליארדים של המיליארדים של המיליארדים של הפעולות, איך הוא ברא את כל הגלקסיות והאור והחמצן וזה, וכל מה שיהיה, הכל יהיה כתוב בספר? הגודל של הספר יהיה מכאן עד הירח 50,000 פעם רצוף, כדי לתאר לך את בריאת העולם. בכמה הקדוש ברוך הוא תיאר את בריאת העולם? בחמישה עמודים, פרשה אחת בתורה. לא כל הפרשה, זה רק עליית ראשון, כהן, עליית כהן, זה מה שקראנו שמחת תורה. שער הפרשה זה כבר מגיע עד נוח, כבר עד תקופה של 1400 שנה אחר כך. אבל העליית ראשון, העלייה, הפסוקים הראשונים, בראשית ברא אלוקים, עד ויחולו השמיים והארץ, כמה זה? עמוד וחצי. בריאת עולם עם אין סוף פעולות שלקחו פחות משנייה. מיליארדים של מיליארדים של פעולות, איך הכל התחבר, דבר אחד זז מילימטר, כל הבריאה הזאת מתרסקת לו לפני שהתחילה. חמצן, מים, טמפרטורה, התפשטות החומר, חורים שחורים, גלקסיות, תנועה. מה, אתם יודעים כמה דברים יש בעולם? מי שקצת ילמד, ישתגע. רק גוף האדם, אפשר ללמוד עליו 1,000 שנה רצוף, לא נבין אחוז ממנו. רק מוח, 10 טריליון חיבורים, 700 מיליון שנה תלמד, לא תבין מה זה מוח. לא מדבר עכשיו על שאר העולם. הבריאה זה דבר אדיר. אז עכשיו, איך יתארו את הבריאה בספר? איך? כמה מיליארד שנה אני אצטרך לחיות כדי להבין אחוז מבריאת העולם? אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו, איך אומרים, ראשי פרקים. האדם נברא ככה, חווה ככה. מה אתה באמת מבין משהו? מה אתה מבין מה זה בכלל תלת המאורות, המאור הגדול, המאור... אתה כלל מבין מה זה, מה כל הפעול... מה אתה מקשה קושיות? יש לך קמצוץ של אינפורמציה. קמצוץ, כן? אדם יש לו חשבון בנק 50 שנה, עשה מיליון פעולות שם, הבנק שלח לו סטייטמנט, 2 פעולות. הוא הולך נותן נאום עכשיו, כמה האדם הזה מושחת, כמה... מה אתה מבין? מה אתה ראית את כל המהלך? מה... כלום אתה לא מבין, ישר. יש חקירות לפעמים בבתי משפט, פרוטוקולים שלמים, מסעיות, כדי להעביר את חומר החקירה של 20 שנה של מעקבים ובילוש, צריך מסעיות. השופטים מתייאשים, 20 שנה יושבים, קוראים, לומדים, כל פעם זה חוזר, עליון, בית משפט, מחוזי. בסוף בא איזה עיתונאי פלגמט, 4-5 משפטים הוא שמע, עושה כתבה. זה רשע, זה גנב, זה רוצה. לא מבין כלום, אותו דבר פה. חז"ל אומרים, כמה שאתה תחטט יותר בסיפור של הבריאה, יותר תשתגע. מסקנה, עזוב. גם הגמרא במסכת חגיגה אומרת, אל תשאל מה למעלה, מלמטה, מלפנים, מאחור. אני נגעתי בכמה סוגיות עמוקות, עוד לא נכנסתי אתכם לעומק. לא רוצה לבלבל אתכם, זה גם... יש הרבה צופים פחות חדי שכל שישמעו את ההרצאה הזאת, לא רוצה שהם אחרי 5 דקות, איך אומרים, יסגרו. אבל אפשר להיכנס, אני יכול להיכנס לכם לעומקים שאתם תתחילו להסתחרר פה. רק מהפרשה הזאת לבד, אני אומר לכם, אני יכול לדבר 100 שנה רצוף. ועוד לא התחלנו. לא התחלנו, לא נגענו אפילו. שומעים? לא פתחנו את האריזה עדיין. אז יש לך את כל החכמולוגים, נותנים קושיות, איך קרה ככה, איך העשב ככה, איך הזה, מה בא קודם, התרנגול או הביצה? כל מיני שאלות כאלה. אם תגיד, אם אלוקים הוא כל יכול, יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה, כל מיני שאלות כאלה מתוחכמות, שהשורש של השאלות האלה רקוב מתוכן. שומעים? לכן המסקנה, היה לי עוד הרבה מה להגיד על הנחש הקדמוני, איך הוא דיבר, מה זה הכללות האלה שהשם נתן לו, כל העול הזה של הפרנסה, אבל אין זמן. איך אומרים? את מה שהרצון חושק, הזמן עושק.
אין מה לעשות. בעזרת השם, אני רואה שכל שבוע עוד חבר'ה מפה באים לישיבה, אני שמח. אבל אני רק יהיה שמח שכולכם תעלו לישיבה, במקום לעשות את השיעור הזה בקווינס, נעשה אותו במונסי. למה צריך נסיעות, להגיע, זה? מנשה, אתה התחלת את המהלך, תתחיל, איך אומרים, להזיז. כן? דוד, איך בישיבה? תספר להם, נו הנה, אובייקטיבי. יש יותר גן עדן מלשבת ללמוד תורה, בחורים טובים, אוכל טוב, מקום טוב, מקום יפה, תורה, מתעלם, מכינה רוחנית. כל אדם חייב לבוא, חייב לבוא לפחות תקופה, איך אומרים, רק כדי להבין כמה הוא בחושך. שאחר כך שהוא חוזר לחיים שלו, זה ספר, זה עורך דין, זה רופא, לפחות הוא יבין מה יש בעולם שאני לא ידעתי עליו. רק כשאדם יראה מה זה גמרא, מה זה תלמוד, מה זה חקירה שכלית, מה זה פילוסופיה, מה זה יהדות, כל מיני דברים, מחר ילך ילדים, הילד שלך יבוא, אבא, מה זה, מה רשי אומר, מה התוספות אומר? אומרת, שמע, אבא שלך מצטער, אבא שלך אהבל. תביא, אני רק יודע לספר. מה אתה, תשאל אותי על ספרות, אני יודע ככה לעשות, זה החיים שלי. מה באת לעולם, איציק? 70 שנה עומד ככה, עושה ככה. כן? מה זה, מה? מילא, תעשה, לא אומר שלא, לא אמרתי שזה פשע להיות ספר. מה אתה, בנאי, ספר, סנדלר, נהג, הכל פרנסה מכובדת, מכבדת את בעליה. אבל זה התכלית של החיים שלך. תגיע אחרי 100 שנה לשמיים, אדון איציק, אדון מנשה, אדון אבי, אדון גבי, מה איתכם? מה עשית בחיים שלך? מה עסקת? יש לי בית בפורסט הילס עם שתי עריות בכניסה. כמה רשי קראת? מי זה רשי בכלל? מה נפסע? אני יודע מי זה, איך קוראים לו? מרדונה, פלא, אני יודע כל השחקנים האלה. זה החיים שלי, מכונית כזאת, שנת 2005 יצא מנוע משופר. זה לא יעזור לך ביום הדין. איך אומרים? ביום הדין אתה תגיד ריבונו, רק שלא יתפסו אותי על השטויות שאני יודע. אתה צריך, כמה ימים? כתוב, אני חושב, 40 יום אתה צריך לעמוד לתת דרשה. לא יודע, 40 יום, 200 יום, אני כבר לא זוכר. חודש. חודש? חודש ימים אתה צריך לתת דרשה רצוף. יש פה מי שיכול לתת דרשה חודש? אני, המזל שלי, מתוך ההרצאות כבר, יש לי כבר איכשהו לדחוף. אולי איכשהו נעביר, אני לא יודע, אולי איכשהו יגיד לי, איך, מה אתה מבלבל את המוח אתה, זה, יעיף אותי ככה, לא יישאר לי, מה אתם תגידו? קראנו מסילות אל האמונה. מה תגיד? תבוא, תעמוד חודש בשמיים, נו, תבוא, קהל, אצטדיון, סבא שלך, דוד שלך, פתאום תראה שרשי היה סבא שלך. פתאום תראה רמב״ם היה סבא שלך, תעמוד בשמיים, תגיד, תן נאום, תגיד, תשמע, בשר שאתה שם אותו על הגריל, אתה צריך לדעת שאתה תבלינים, מה תגיד? ביתר כדורגל, אתה צריך לדאוג שהרגל תבוא מימין. מה תגיד בשמיים? זה הנקודה. הבושה זה דבר נורא. לכן כדאי לכם, תאמינו לי, כדאי לכם לקחת לפני החתונה, פסק זמן, לראות מה זה תורה לי, תאמורו טוב קיצו השם, תאמורו כי טוב השם. מה אמר דוד המלך? טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. היה לו כסף, היה לו זהב, היה לו ארמון, היה לו משרתים, היה לו מרכבה, היה חסר, מה היה לו? היה לו נשים יפהפיות. כל מה שכל אדם בעולם הזה חלם שיהיה לו, היה לו ככה. ומה אמר? תאמין לי, תן לי להיות בחור ישיבה. ומה אתה עושה? רוצה להיות ספר. אתה יודע מה שמעניין? דוד המלך, איך אומרים, היה מת להיות תלמיד ישיבה. לא יכל מסכן. לא, היה גנרל של הצבא, יש מלחמות, היה צריך להתיר נשים לבעליהם, היה לו עבודה קשה. הוא היה הרב הראשי, היה המלך, היה לו הרבה עבודה, אז הוא לא יכל לשבת בישיבה. גם מרדכי היהודי היה חייב ללכת להשתדל להציל את עם ישראל משואה. אז הוא הלך, נפגש, ניסה, עשה, בקטן, תרש, אסתר, השתדלות, זה, כן, חרבונה, כל הסיפור של המגילה, מורדכי, אז מה כתוב בסוף המגילה? הוא מורדכי רצוי לרוב אחיו. אז שואלים חז"ל, אחד שהציל את עם ישראל מכליה, יש אדם שצריכים להשתחוות לו יותר ממורדכי? מה זאת אומרת רצוי לרוב אחיו? מי יכל לשנוא את מורדכי שהציל את עם? הרי כולנו היינו בדרך לתאי הגזים, בפרה של אז. המנגר חתום, הכל, כבר יש צו, הגיע לבתים בכל 127 מדינות. מי שיהודי לעשות בו לינץ', אתה לא יכול לצאת לרחוב, תחביא את הקיר, אתה לא יכול, מה, כמה זמן תתחבא? כל מקום שתצא, יתפסו לך, ישרפו אותך. אמר, צו חתום, בטבעת המת, הנעשה אין להשיב. ומרדכי הפך את הקערה על פיה, כמו שכתוב במגילה, ונהפוך הוא.
הציל את עם ישראל מכליה, מה כתוב בסוף המגילה עליו? מרדכי רצוי לרוב אחיו. שואל את התורה, שואל את פה, הגמרא, מה זאת אומרת לרוב אחיו? אומרים, הסנדרין, הוא היה חבר בסנדרין, 71 חכמי ישראל היו, לא היה מוצא חן בעיניהם שהוא מתעסק בפוליטיקה, שעוזב את התורה והולך לעשות פגישות דיפלומטיות להצלת עם ישראל. לא מדבר, הלך להיות ספר בשוק, במנהטן עומד מספר את קריסטין, מלטף לתה לחיים, כן? לא על זה מדובר. דובר המלך מסר את נפשו, הרי הוא אהב ללמוד תורה, מי, אוהב מי רוצה לעזוב את התורה, ללכת לשבת עם איזה גוי, להידיין איתו על הצלת היהודים מתאי הגזים? יש מישהו שרוצה כזו עבודה? לא היה ברירה, היה חייב השתדלות. אז עשה מצווה, היה עסוק בהצלת נפשות, מה אומרים לך? לא, חכמים, לא נחה דעתם ממנו. למה? רצוי רק לרוב אחד. עם, עם חאבו אותו. חכמים, איך אומרים? אמרו, תראה את זה, עוזב את הישיבה, הולך להיפגש עם מלאכים ורוזנים. שנאמר, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, חביבי. אין לך מעבר יותר גדול מתלמוד תורה, לא יקום ולא יהיה ואף פעם לא ישתנה. מה שתעסוק בתורה, מיליארד ימים תעבוד ספר, תהיה רופא, תציל אנשים ממוות, תעשה ניתוחי מוח. מה לא, לא תגיע לערך של תלמיד ישיבה ביום אחד בישיבה? לעולם לא תגיע. אין, גדול, אפילו אתם יודעים, החזרה בתשובה זה הצלת נפשות, זה דבר אדיר. כל מי שאתה מחזיר בתשובה וכו', זה דורות של הצלה. החזון איש אמר לתלמיד ישיבה שרצה לעזוב את הישיבה חצי יום ללכת להיות מרצה להצלת נפשות, להחזרה בתשובה, אמר לו, אם תשב ללמוד תורה, תחזיר יותר יהודים בתשובה מאשר תלך לדבר איתם. אומר לו, איך זה שייך? אומר לו, מה אתה חושב, שמי שמחזיר את היהודים בתשובה זה אלה שמדברים איתם? אלה שמדברים איתם עושים כך וכך אחוז. מי שבאמת מחזיר אותם בתשובה זה כוח התורה של כל עם ישראל. אם יש הרבה תורה, יש רחמים על עם ישראל, אז פותחים להם את השכל להתחיל לשמוע. אין, התורה היא מחזירה יותר אנשים בתשובה, מצילה יותר חיים, מנצחת יותר מלחמות. הכל, אין דבר שהתורה לא מועיל לו. אז מה אתה מעדיף להיות ספר? מה אתה מעדיף להיות נהג? הרי לפני שתרגיש, העולם הזה ייגמר, העולם הזה כערף עין. אתם יודעים מה זה ערף עין? העין היא נפתחת ונסגרת בין 10-15 פעמים בדקה. הרגשת פעם ש-15 פעמים הצינור, הטריס שלך נסגר ונפתח? לא, אתה לא מרגיש. זה לא טבעי. למה העין כל הזמן ככה ממצמצת? קודם כל, אם נקעת אבק, יש הרבה אבק באוויר, שלא יפריע בראייה, זה כל, כמו וישרים. יש קצת גשם, אז כל הזמן הוישר ככה. יש וישר, הוא הולך פעם בשנייה, יש פעמיים בשנייה, יש ארבע פעמים בשנייה, תלוי בלכלוך שנופל על החלון. וחוץ מזה, השריר, שריר האדם, הוא כמו קפיץ. הוא לא יכול כל הזמן להיות מתוח או כל הזמן מקוות. הוא צריך כל הזמן אז מה קורה? אם השריר הוא כל הזמן עובד, כל הזמן ככה, הוא בסוף, הוא יוצא מכלל שימוש. אז כל פעם הוא צריך לנוח שנייה. אז המצמוץ הזה נותן לו, איך אומרים, עוד ארבע שניות כוח. הוא נח, כמו שאדם מרים עכשיו, אדם מרים, אני יודע מה, 10 קילו, הוא לא יכול להחזיק איזה שעה ככה, היד נשברת לו. הוא מוריד את זה, נח שנייה, מרים, נח, נרים, נח, הוא יכול 10 שנים להרים. אבל אם תתן לו להרים את זה רצוף, היד נגמרת לו. אז העין, זה נקרא הרף עין. וחז"ל אומרים לך, העולם הזה, ימי שנותנו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. בגבורות, הגעת כבר לגבורות 80 שנה, אז מה זה הרף עין? טק, נגמר. בנה, בתים, חוניות, בורסה, חברות, התמזגות, פגישות. 80 שנה, הרף עין. מה נשאר מהרף עין הזה? רק תורה וגמילות חסדים, זהו. אתה בא לשמיים, מה יש לך? יש לי בניינים, לך לעזאזל. יש לי מכוניות, לך לאלף עזאזל. יש לי זה, יש לי שעונים, שיצליפו בך על שמאל ועל ימין. הייתי כדור רגלנה, כדור הזהב קיבלתי. רק יחמיר את הגיהנום שלך פי 70. תגיד, הצלתי יתומים, או רגע. מה עוד? הצלתי על מה? או החזרתי בתשובה, או שמרתי שבת, או נתתי צדקה. לא שיקרתי, לא גנבתי, שמרתי על העיניים. זה פה, או רגע, חביב, יש פה אדם חשוב. מי שלא יודע את הדברים האלה יגיע לשם. מתי אתה רוצה ללמוד מה צריכים לעשות? שתגיע ליום הדין? הרי יהיה מאוחר. כל
כבר, you missed the train. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.